בתוכנית שלנו אנחנו עושים דברים שיחמיאו לי ויוציאו אותי טוב ויבהירו עד כמה אני אדם מוכשר. מוכשר וגם יפה. אפשר לשים תמונה על הלוח, בבקשה שיבינו על מה אנחנו הולכים. אנחנו נדבר על בס, סתם. הנה, אני מנגן פה על בס, פנדר פרסיד. אני רק רוצה להגיד לצופים שלנו, צופים יקרים, אנחנו עכשיו באייטם שכונתי, אתם לא חייבים להישאר. ועכשיו, לפאר ולרומם, סתם, זה נושא רציני. לא, זה נושא רציני. עכשיו, איתנו דודי פטימר, שהוא עיתונאי וחוקר מוזיקה. פטימר? כן, אגיד אנחנו. פטימר, כן, נכון. ומגיע מחקר מהאוניברסיטה של ווסטרן סידני, שקובעת שבעצם בס זה בעצם הכלי החשוב ביותר, מה שתמיד ידעתי. אבל זה דבר ידוע, חשוב ביותר. לא, תראה, החשוב ביותר, אבל יש לו גם סגולות תרפיות, סגולות רפואיות. המחקר הזה... רגע, למה הוא הכי חשוב? בוא נתחיל מההתחלה. למה הוא הכי חשוב? כן. דבר ראשון, כי יש לו את הסאונד היותר... תדרים נמוכים. מיוחד ויותר, נכון, תדרים נמוכים ש... מתגלה שזה יותר מפעיל תדרים נוירופיזיולוגיים. בתוך הבטן. במכניקה של המוח, לא, לא. תראה מה היא עשתה עם המחקר הזה. היא לקחה קבוצה שישמע להם תדרים נמוכים של בס, וקבוצה של תדרים גבוהים, ומצאה של אלו ששומעים תדרים נמוכים, יש יותר סינכרון בין המערכת העצבית לבין המוח. מה שאומר שאתה יותר, נגיד אם אתה שומע צליל, ולפעמים יש כאלה שמזיזים את הראש ו... ורוקים על הרגליים, זה יותר בתזמון מאשר מי ששומע צלילים גבוהים. או בכלל. כלומר, רגע, מי ששומע את הצלילים האלה, נגיד אני טיפה מתופף טיפה, כן, אז טיפה. מה זה אומר? שאני יותר מסוכרן... מסוכרן, הייתי אומר מנטלית, אבל עצבית. כן. אני אגיד לך מה. מה כן. שזה אומר זה במיוחד למה מוזיקת ריקודים מזיזה את הגוף, כי היא עובדת נכון. על תדרים נמוכים, החיבור יותר, יש יותר סינכרוניזציה בין הראש. חשבתי שתגידו שבאס הוא הדבר הכי חשוב בלהקה, זה מה שהסבירו כן. לי תמיד, כי הוא קובע בעצם את הקצב לכל הלהקה, וכולם מתזמנים לא, את עצמם לפיו. המתופף הוא החלק הכי חשוב בלהקה. המתופף יש לו גם בס. כן, לא. לכולם, יש כן. בבס, נכון. יש לו מתופף בס. הבס במוזיקה, הוא מחבר בין התופים לבין המנגינה. הוא הארמון, הוא מחזיק גם ארמון. הוא מחזיק את כולם. וגם קצב. אבל בוא ניקח דוגמה. בוא דווקא לא דוגמה מריקודים. בוא נשמע את הבובה זהבה ותסביר מה אנחנו שומעים ולמה זה משפיע עלינו. בוא נשמע. זה עושה את השיר לדעתי, אבל... שמולי קרוך, זיכרונו לברכה. למרות שהוא מנגן פה על התווים הגבוהים, הוא לא מדבר על תווים נמוכים של הבאס. פעם היו מנגנים יותר בגבוה, היום אם תשמע מוזיקה אלקטרונית וכל הסאבופונים וכל זה, זה הכי נמוכים, נכון. לכן זה יותר, בוא נגיד... רגע, גבוה ונמוך, אני רק רוצה שכולם יבינו, אנחנו לא בלבד. מה זה אומר גבוה ונמוך? נמוך זה הכי בס? הכי, הכי בס. וגבוה יותר אלט, כאילו, יותר דק. כן, בדיוק. אוקיי, בסדר. זה גם הולך על, כאילו, המינימום, המינימום, המינימום זה 16 הרץ. כן. זה אומר שזה, כאילו, בכלל אתה לא שומע, אבל... פינקס הקטן. עכשיו שומעים פינקס הקטן, סס קשת הגדול. רוז'ה אברהם על הבס. פינקס הקטן אהב את הוד מעלתה. תביא, זה מכניס אותך לקצב, אתה שומע את השיר. יש לו גם יכולות ריפוי לבס? זאת אומרת, אם אני אשמע הרבה בס, מה יקרה? אז זה טוען שמי שיש לו נזק מוחי או הפרעות קוגניטיביות, זה יכול לגרום לו גם לשיפור הקורדינציה, כי אתה מסונכרן עצבית, וגם מפעיל לך יותר את הפעילות המוחית, שזה טוב לשיקום. אז לכן, אם אתה שומע, נגיד... פריז. יעני, לבוא לבית לוינשטיין, אם סתם אני לצורך הציור, כן? לנגן בס, רק בס, בלי גיטרות, זה החלום. או שתביא להם מוזיקה אלקטרונית, כי מוזיקה אלקטרונית משתמשים בעיקר בבסים ותדרים נמוכים. נכון, אבל זה בסים אחרים, כי זה... נכון, אבל אתה דופק להם את הראש עדיין. אתה יודע, הבס במוזיקת רוק ופופ. גריז גם. כן. גם כן, הבס מוביל את זה. זה עשה את השיר, גם בסטנד ביי מי למשל. נכון. קח למשל דוגמה, קחו דוגמה, אתם מכירים את סאונד אוף סיילנס של סיימון וגרפונקל? כן. אז הגרסה הראשונה שהם הקליטו הייתה ללא בס בכלל, רק אקוסטית, וזה נכשל, סתם. אחרי זה, ברצינות, אחרי שנה המפיק המוזיקלי החליט להוסיף לזה גם בס בתופים וגם בס בגיטרה, בום, הפך ללהיט שאנחנו מתאים. כי זאת אומרת, האנשים גם אם הם לא מזהים את זה, כי תדע לך, אתה תשאל הרבה אנשים מה עצמי, הם לא שמים לב. ולמרות זה, זה משפיע למה שדיברנו מהתחלה. הבאס זה כמו המאג של הלהקה, אם תחשוב על זה. אין להקה בלי מאג, אין מחלקה בלי מאג. אני לא יודע אם אתה יודע, היום חלק מהחיר עבר גם לנגב ולמקלעים אחרים. כן, לא, אבל התכוונתי, אני אשלח לזמן אחר. אני יודע, כן, הבנתי את זה. בוא נשמע שיר בלי באס ותראה איך זה חסר. קדימה. יאללה. How many roads must a man walk down? זה לפני שהוא חשמל את עצמו. בדיוק. 66 הוא חשמל את עצמו ו... אתה
מבין? אין את ה... גם מיסטר טמבורין היה בלי בס בהתחלה. אבל אתה יודע מה... והוסיפו לו מיסטר טמבורין אחרי זה בס? בהופעות החיות ובהקלטות המחודשות. רגע, שנייה, אני חייב להסביר לכם, בס, וגם בס בתופים, וזה ידוע, בתופים. ברגע שאתה נגיד נותן שמיניות, אתה מרים את ה... אתה מזיז את האנשים. אתה מזיז, אתה דוחף קדימה. בס, העוצמה שלו, שוב, היא כנראה קמאית, ארכיטיפית, מהקולות שפעם היו נותנים. בסנכרון, ולכן דווקא הלכת לבאס כדי לתקן כל מיני בעיות שהיו לך. אני הגעתי ללהקה. ולכן התחלת לעשות, אגב, באס, מה הם עושים? זה לא נגיד גיטרה כמו שאתה רוצה. מותחים את המיתרים. הוא לא יודע לנגן, הוא לא יודע. שמע, נגיד שאתה בבית, גדול הנגנים, ג'יימס ג'מרסון, תשמע אותו מנגן באס, ותבין מה זה יגאון. גדול הנגנים זה ג'ימי הנדריקס, מקום ראשון ברולינגסטון. לא, לא בסיס. בגיטריסטים. דודי פטימר, אנחנו מאוד אוהבים. אני מקווה שזה עניין את הצופים, כי הבאס הוא באמת כלי מוסמך. דודי פטימר, עיתונאי וחוקר מוזיקה. תודה רבה, שבת שלום.